פרק ז. הללילי, כי הייתי כאוספי קיץ, כעוללות בציר. אין אשכול לאכול, ביקורה עיוותה נפשי. אבד חסיד מן הארץ, וישר באדם עין. כולם לדמים יארובו, איש את אחיהו יצודו חרם. על הרע כפיים להטיב, השר שואל, והשופט בשילום, והגדול דובר הבת נפשו הוא, ויעבטוה. טובם כחדק, ישר ממשוכה, יום מצפיך, פקודתך באה, עתה תהיה מבוכתם. אל תאמינו ורע, אל תפתחו באלוף, מי שוכב את חקיך, שמור פתחי פיך. כי בן מנבל אב, בת קמה ואימה, כלה בחמותה, אויבי איש, אנשי ביתו. ואני באדוני אצפה, אוכילה לאלוהי ישעי, ישמעני אלוהי. אל תשמחי, אויבתי לי, כי נפלתי, קמתי, כי אשב בחושך, אדוני אור לי. זעף אדוני אשא, כי חטאתי לו, עד אשר יריב ריבי ועשה משפטי. יוציאני לאור, אראה בצדקתו. ותראה, אויבתי, ותכסה הבושה. האומרה אלי, איו אדוני אלוהיך, עיני תראנה בה, עתה תהיה למרמס כתתחוצות. יום לבנות גדריך, יום ההוא ירחק חוק. יום הוא ועדיך יבוא, למיני אשור וערי מצור, ולמיני מצור ועד נהר, וים מים והר ההר. והייתה הארץ לשממה על יושביה, מפרי מעלליהם. רעה עמך ושבטך, צאן נחלתך, שוכני לבדד, יער בתוך כרמל, ירעו בשן וגלעד, כימי עולם. כי מצאתך מארץ מצרים אראנו נפלאות, יראו גויים ויבושו מכל גבורתם, ישימו יד על פה, אוזניהם תחרשנה. ילחכו עפר כנחש כזוחלי ארץ, ירגזו ממסגרותיהם, אל אדוני אלוהינו יפחדו ויראו ממכה. מי אל כמוך נושא עוון ועובר על פשע לשארית נחלתו? לא החזיק לעד אפו, כי חפץ חסד הוא. ישוב ירחמנו, יכבוש עוונותינו, ותשליך במצולות ים כל חטאותם. תיתן אמת ליעקב, חסד לאברהם, אשר נשבעת לאבותינו מימי קדם.